אולסטאר 2022, חגיגה של כדורסל והופעות, כרטיסים באתר לאן. ככה מתחילים משחק, גיל פני על הפרקט, טוקוטו נותן את זה לג'יימס יאנג, מחצי מרחק, חזרו מהפגרה. מהירות, מגיעים לעמדות זריקה נוחות בהתחלה. יאנג עם החיתוך, עם הלוח, עם הנקודות. זלמנסון בצד אחד, טוקוטו בצד השני. בראון מול סוארס, אולי רוצה לקחת אותו לבד, אבל זה הולך ליאנג. צ'קה! כבר היו יותר טובים, בעיקר המחצת השנייה נגד אלעד. יאנג מהפינה. וואו, ג'יימס, יאנג. הוא חם. יחד עם 4 נקודות ו5 אסיסטים. הנה יאנג. רוצה... וקולה! רוצה גם עבירה, ג'יימס יאנג. כבר השחקן שלך קפץ, טוקוטו יצא חוצה, מי יחסום אותך בפנים? לך לסל! יאנג, צעד אחד ימינה. בלתי ניתן להצירה במהלך הזה, ג'יימס יאנג. סמכו שהוא נדבק, כי לך תדע אם הוא היה חוזר בזמן. יאנג, מרים עוד אחת, קולע עוד אחת. זה המשחק שלו, ג'יימס יאנג עם 22 נקודות. מוציא לגוט, זה חזק מדי. טוקוטו עם יאנג, אורנס יחד איתו. לא מאמין לך. יאנג יעצור, תאמין ועודך. יאנג עם 4-8 מחוץ לקשת. מקבל את זה עכשיו מבראון. ועוד אסיסט את ג'קוב ובראון, ה-13 שלו. יאנג. הרבע הראשון, סביר מבחינת שלשות. יאנג לשלשה, יאנג מחזיר. 31 נקודות לג'יימס יאנג. הורידו את היישומון החדש של ליגת ווינרסל.